שר האוצר בצלאל סמוטריץ', שלום. שלום יוני, שבוע טוב. לפני ישיבת הממשלה לאישור עסקת החטופים, אתם יצאתם מהמפלגה בהודעה שאתם תתנגדו. מה קרה שם בישיבת הממשלה ששיניתם את עמדתכם? נתחיל בזה שזאת לא עסקה טובה. לא יכולה להיות עסקה טובה עם השטן. אמרנו ואנחנו חוזרים ואומרים שעם הנאצים של חמאס דאעש בעזה אסור לדבר, אותם צריך להשמיד, נקודה. זו גם לדעתנו הדרך הטובה ביותר להחזיר את החטופים. עוד ועוד ועוד קטישה, עוד ועוד ועוד לחץ צבאי, שיכניע את האויבים שלנו בעזרת השם. יחד עם זה, העסקה הייתה עוברת איתנו ובלעדינו. וצריך לזכור שחודש וחצי יש לנו מול העיניים כרגע מטרת על. ואנחנו חודש וחצי עסוקים בלשמור, בלייצר ולשמור על האחדות והלכידות סביב ההסכמה הלאומית הגדולה בחובה של מדינת ישראל הפעם לנצח, ללכת עד הסוף, להשמיד טוטלית את חמאס, להסיר את האיום שנשקף מרצועת עזה אל עבר מדינת ישראל הרבה מאוד שנים קדימה. זה יעד שאפתני, זה יעד שהוא משותף היום לכל החברה הישראלית, הוא משותף היום לדרג המדיני, הפוליטי ולמערכת הביטחון כולה. ומבחינתנו זאת הייתה ונשארה המטרה החשובה. ואגב, זו גם הייתה הסכנה הכי גדולה בעסקה. מעבר להתנגדות לשיח עם חמאס, שהופך אותו כאילו לפרטנר אותו ואת הקטרים, מעבר למחיר הכבד של שחרור מחבלים, כן דם על הידיים, לא דם על הידיים, בסוף מחבל הוא מחבל, הפחד היה שהעסקה הזאת מסמנת את עצירתה של המלחמה, מכיוון שהיא תייצר דינמיקה של מריחה, של מסמוס, והפסקת האש נמשכת עוד יום ועוד יום ועוד שבוע, ולחץ בינלאומי ולחץ פנימי של משפחות בני המשפחה שלהם לא יחזרו חזרה בעסקה הזאת. זו הייתה הסכנה המרכזית. ואנחנו עסקנו בישיבת הממשלה במשך 7 שעות בלנטרל את הסכנה הזאת. בלנעול את המחויבות של כולם, של ראש הממשלה ושר הביטחון ושרי המחנה הממלכתי ושרי הקבינט ושרי הממשלה, והרמטכ"ל וראש השב"כ וראש המוסד, לנעול את כולם למחויבות להמשיך במלחמה עד הסוף, להבין אגב את האתגר הגדול, את הסכנות הגדולות שהעסקה הזאת מייצרת לנו, להתחייב לזה, לעגן את המחויבות הזו בהחלטת הממשלה, קרי, לתחום את החלטת הממשלה לזמן מקסימום, וזה ייקח פחות, אבל מקסימום 10 ימים של הפסקת אש, הוא מיד אחר כך צהל חוזר להילחם עד הניצחון, עד הסוף. כשזה קרה, רק שנייה יוני, כשאת הדבר הזה הצלחנו להשיג, הצבענו בעד. כי כשאתה חלק מתהליך, ואתה מצליח להשפיע עליו, ואתה נועל את המחויבות, ואתה משנה את החלטת הממשלה תוך כדי ישיבת הממשלה, כן, אז אתה בולע אחר כך את הצפרדיה, תראה, יכולתי, כדי להציב את העמדה העקרונית, להצביע נגד, ולהגיד איזו אמירה, אני, אבל כן, רציתי להיות יחד. כי שוב, יחד סביב המטרה החשובה ביותר. יש לנו מטרה חשובה להחזיר את החטופים. אבל מטרת העל היא לנצח, היא ללכת עד הסוף ולהשמיד את חמאס. וכשהצלחנו להביא את כולם אל המחויבות הזאת ולנעול אותה בנוסח של החלטת הממשלה, כל התקופה הזאת אנחנו בונים הרבה מאוד צפרדים. הודרנו מקבינט המלחמה. אנחנו לא מדברים כרגע על היום שאחרי כדי לא להיכנס לאזורים שבמחלוקת, כי אנחנו רוצים קונצנזוס. כי אנחנו רוצים כרגע להישאר חזק במרחב ההסכמה הלאומי, כדי שיהיה ברור, זה חשוב כלפי פנים, זה חשוב לגיבוי המוחלט ללוחמים ולמפקדים, זה חשוב לשדר שלנו כלפי חוץ, כלפי הלחצים שעוד נכונו לנו אל מול הקהילה הבינלאומית. יש כאן לכידות, יש כאן אגרוף אחד סביב המטרה. אז בלעתי צפרדע שאני לא אוהב אותה ושהייתה כנראה עוברת גם בלעדיי. ושוב, זאת לא עסקה טובה, שיהיה ברור. לא יכולה להיות עסקה טובה עם חמאס. אבל כל עוד המטרה המרכזית נשמרת, וזה האתגר הגדול, אני חלק. אתה מדבר על נטרול סכנות, מה עם הסכנה הגדולה של מחבלים שמשתחררים, ככל הנראה בעיקר ליהודה ושומרון, גם לירושלים, אתה לוקח אחריות על דבר כזה? אנשים חוששים. תראה, אני לוקח אחריות כי אני בממשלה. גם אם אני מצביע נגד, כל עוד אני לא מחליט לפרק את החבילה ולפרוש, אני לוקח אחריות. אנחנו לצערי, בשנים האחרונות לקחנו אחריות על המון דברים שאנחנו לא מזדהים איתם, כי לא היו אלטרנטיבות. אגב, אני חושב שזה צריך להשתנות. אני חושב שאחרי כל כך הרבה שנים, ואחרי שמתברר היום שצדקנו, צריך לומר את האמת. צדקנו בהתנגדות לאוסלו, צדקנו בהתנגדות לגירוש מגוש קטיף. תסתכל היום כמה חלקים מהחברה הישראלית מבינים את האיוולת הנוראה של בריחה מטרור. כמה אנשים בחברה הישראלית תומכים היום בהקמה מחודשת של יישובי גוש קטיף. זה הרגע שבו אנחנו כציבור, ציוני דתי, ימני, מחנה לאומי, צריכים להפסיק לכבוש את נבואתנו ולשים את הדברים על השולחן ולומר את האמת שלנו. זו תפיסת עולם ערכית אידיאולוגית, אבל מתברר שהיא תפיסת העולם המפוכחת ביותר, הריאלית ביותר, והנכונה והטובה ביותר למדינת ישראל מדינית וביטחונית בכל קנה מידה, ושוב זה מתברר עכשיו. אבל לקחנו אחריות, וכשאני חלק מהממשלה, אני אחראי גם לדברים פחות טובים שהממשלה עושה, ועוד פעם, בוחרים פה בין חלופות גרועות מאוד. אין פה חלופה טובה.
אבל כן, אני רוצה לקחת אחריות על הניצחון. אני רוצה לקחת אחריות על ההשמדה של החמאס, שלטונית וצבאית. אני רוצה לקחת אחריות על רוח הלוחמים, על אמירה ללוחמים בצורה חד משמעית, אנחנו מחויבים לתת לכם את הרוח הגבית לנצח. להשמיד את חמאס, להחזיר את הביטחון לאזרחי מדינת ישראל, לזקוף לכולנו את הגאווה הלאומית, את הכבוד הלאומי, לנקום את הנקמה הנוראה שצריכה להינקם בחמאס, על אירועי שמחת תורה, על הטבח הנורא שהוא עשה באנשינו. על זה אני לוקח אחריות. וכשאני שותף בממשלה הזאת, אני בולע גם את הצפרדע שאני פחות אוהב, אבל כמו שאמרתי, אני מתכנס סביב אותה הסכמה לאומית, סביב אותה מטרה משותפת שהיא המטרה החשובה ביותר עכשיו, יש חשוב, יש יותר חשוב. אבל יותר חשוב זה לנצח. אתה אומר שזה הסכם גרוע, אבל יש אלטרנטיבה, אתה יודע, אנחנו רואים את התמונות המרגשות, הייתה בכלל אלטרנטיבה כדי להגיע לתמונות האלו, במספרים האלו, לא היו לנו כל כך הרבה, לא היינו לנו 240 מקרים כמו אורי מגידיש ככל הנראה. א', אי אפשר לא להתרגש. אני חושב שבאמת כל עם ישראל שותף, ואלה אנחנו, זה בדיוק ההבדל בינינו לבין האויבים שלנו, שלהם אין ערך לחיים, אין משמעות לחיים, יש שם סדיזם, יש שם אלימות, יש שם תרבות שמקדשת מוות, אנחנו מקדשים חיים. ואנחנו מתרגשים, שוב, אין מי שלא מזיל דמעה נוכח ילד או ילדה שרצים אל זרועות האבא או האמא או הסבתא ומשפחות שמתאחדות מחדש, זה יוצא מן הכלל. אבל צריך לזכור, מה שהביא לזה זה הלחץ הצבאי. הלחץ הצבאי והתחושת המצוקה של חמאס, והדבר הזה צריכה להעמיק. ואם הוא היה מועמק עוד יותר, והיינו לוחצים עוד יותר, ומכים עוד יותר, ומכאיבים עוד יותר, ומשמידים עוד יותר, אני חושב שיכולנו להביא גם יותר חטופים. אבל זה מאחורינו, שוב יוני, צריך להבין, בסוף יש קבינט, התקבלו החלטות, ואמרתי, לי מה שהיה חשוב, בתוך הברירה בין הגרוע לגרוע יותר, זה לוודא שהמצפה נשמר. שלא איבדנו לרגע את המטרה, גם אם יש ויכוחים על הדרך. וכשהמטרה נשמרת, אז אני רוצה לשמור את הביחד סביב המטרה הזאת. אני רוצה לשדר את זה ללוחמים, למפקדים, למשפחות שלהם. אני רוצה לשדר את זה לציבור הישראלי כולו. אני רוצה לשדר את זה לקהילה הבינלאומית, ואני רוצה לשדר את זה גם לאויבים שלנו. אנחנו ביחד, אנחנו מאוחדים סביב המטרה להשמיד אתכם. וכן, אם חמאס רוצה לפלג ולסכסך ולקרוע את החברה הישראלית בפנים, אגב, בדיוק סביב זה, והוא יעשה את זה, אגב. הוא יפעיל עוד הרבה מאוד מניפולציות רגשיות על החברה הישראלית כדי לקרוע אותנו מבפנים. וכשאנחנו נקרא, אנחנו נהיה חלשים, וכשנהיה חלשים לא נוכל לנצח. אז אני, כמה שרק אפשר, יש לי קווים אדומים, אבל כמה שרק אפשר, לא אתן לו לקרוא, כמה שרק אפשר, שוב, בהינתן שהמכנה המשותף, המרכזי והחשוב של המטרה המרכזית של הניצחון, שהדבר הזה נשמר, אני שם. התייעצת עם הרבנים לקראת הישיבה הזאת? ידענו הרי שהרגע הזה יגיע, וידענו שכשהרגע הזה יגיע, אז נצטרך לקבל החלטה מאוד מהר, ולכן בימים שקודם, כינסתי גם את הרבנים, והרבנים הלכו, חילקו ביניהם, כל אחד התייעצות עם זקני הרבנים, וכינסתי את עשייה, וכינסתי הרבה מאוד אנשי מעשה וחברים משותפים שאני מתייעץ איתם בדרך כלל, לנסות לסרטט את השיקולים, את המדודולוגיה, את הכיוונים, שוב בסוף, כשאתה עורך את ההתייעצויות האלה, אתה לא יודע בדיוק מה עומד על הפרק, אז עושים את ההתייעצויות העקרונות. אני חושב שהעמדה שהוצאנו לפני הממשלה היא עמדה נכונה וטובה, ויש ערך, יוני, יש ערך, גם כשאתה בסוף מצביע הפוך שוב, כי אתה מקדם את המטרה המרכזית, יש ערך להצבת העמדה העקרונית, שאנחנו מתנגדים לעסקה, ערכית, ביטחונית, והרבה מאוד בחינות. אבל הצבנו את העמדה הזאת, בסוף כשנכנסנו לחדר, הבנו שאל מול העמדה הזאת יש כרגע את המטרה המרכזית, היא נשמרת, אנחנו שם. איש התקשורת ג'קי לוי, שהוא גם קרוב משפחה של חטופים, אומר שהציונות הדתית, ולא רק המפלגה, לא עם המשפחות. הוא טוען שיותר קל להחתים רבנים לעצומה לאמירם בן אוליאל מאשר למשפחות החטופים. מה אתה עונה לו? קודם כל נפגשתי עם ג'קי, ונפגשתי איתו יחד עם משפחות אחרות. אגב, חלקם זכו באמת לשמוח מאוד ביומיים האחרונים ולהתאחד עם המשפחות שלהם. ואני קודם כל אומר לג'קי שאני אוהב אותו ומחויב למשפחה שלו כמו למשפחות אחרות. אני באופן טבעי לא מקבל את הביקורת הזאת. הציונות הדתית אכפת לה מאוד. אכפת לה מעם ישראל ומארץ ישראל ומתורת ישראל. והיא מגויסת עכשיו על המאמץ הממלכתי הזה, המלחמתי הזה, בכל הרמות שלו. היא מגויסת בצבא, והיא מגויסת במפעלים החינוכיים, והיא מגויסת בתנועות הנוער, והיא מגויסת בעבודה בחקלאות, והיא מגויסת בטיפול במשפחות של המפונים והניצולים, והיא מגויסת גם למחויבות להשבת החטופים. היא מאוד נזהרת, מאוד נזהרת מלשמש כלי
לקמפיין שיש לו מטרות אחרות, ובו לא נהיה תמימים, לפחות למי חשמיבאי, ואנחנו בוגרי עסקת שליט, ונכוונו, ומי שנכווה ברותחים נזהר בצוננים, ואנחנו מחויבים להשבת החטופים, אבל גם מחויבים לניצחון. וכמו שאמרתי, רגע לפני שאתה מצטרף לקמפיין שמובילים אותו גורמים אחרים ושחקנים אחרים, ואולי לחלקם יש גם מטרות אחרות וכוונות אחרות, אני חושב שהזהירות הזאת היא במקומה. פוליטית, בן גביר עשוי לעשות קופה מהתמיכה שלכם בעסקה, הוא בעצם זה שהצטער כמי שעמד על העקרונות, זה יכול לפגוע בך פוליטית. יכול להיות. אני חושב שבזמן מלחמה לא עושים פוליטיקה. וכשעם ישראל נמצא באחת התקופות הכי מסוכנות וקשות שלו, אגב, מצד שני גם תקופה עם הזדמנות אדירה כמו תמיד בעם ישראל, בדמי חיי, כן, מתוך המשבר לצאת לאיזה צמיחה גדולה, יש התפכחות גדולה בחברה הישראלית, יש חיבור מחודש גם ליסוד היהודי, גם ליסוד הלאומי, זה יכול ללכת למקומות טובים, זה משבר גדול, זה כאב עצום, אלה מחירים כבדים, זה גם יכול ללכת למקומות רעים, בטח אם הרבה אנשים יהיו תמימים, ילכו שולל אחרי כל מיני קמפיינים מתוחכמים שמשחקים לנו בראש, אבל במקרו, בתהליך האסטרטגי, יש כאן התפכחות גדולה וזאת הזדמנות. ברגע הזה, כשאתה יושב בישיבת ממשלה בשלוש לפנות בוקר, ומבין את כובד האחריות על הכתפיים, ומבין את המחויבות הענקית לשדר את הרוח, לחזק את הרוח של הלוחמים והמפקדים, ולא לשדר להם שיש איזו מחלוקת פנימית בתוך הממשלה, ולשדר להם שיש נחישות וודאות והתלכדות מקצה לקצה, סביב המחויבות להמשיך את המלחמה, כדי שהלוחמים והמפקדים שנמצאים עכשיו בחזית לא יחלשו ויחשבו, טוב, נו, הממשלה חלשה, בשביל מה אנחנו משלמים את המחירים הכבדים האלה, למה אנחנו במילואים והאישה והילדים בבית, על מה מסתכנים? כשזה מה שעומד עכשיו על הפרק, השיקול הפוליטי באמת לא מעניין. בסוף הקדוש ברוך הוא יחליט, אם יש לי תפקיד בפוליטיקה אחרי המלחמה, כנראה שאני אשאר, ואם יש טובים ממני, שיתנהלו טוב ממני, גם זה בסדר גמור. אני אומר לך, אני אומר את זה גם בהקשר של ההחלטות שלי כחבר קבינט או ממשלה בהקשרים הביטחוניים, ולא פחות מזה בניהול הכלכלה. אני עושה עכשיו רק את מה שאני מאמין בו, משתדל להתייעץ, ללמוד, להתלבט, לעבוד מאוד קשה, לקבל את ההחלטות המקצועיות, אפס פופוליזם, אפס מה יגידו עליי בתקשורת, ואפס מה יהיה בפוליטיקה ביום שאחרי. כשהלוחמים מוכנים להקריב את החיים, מה זה להקריב את הפוליטיקה? זה כלום. אז בוא נדבר על הלחימה, ויש תחושה שלצד כל האמירות וההבטחות, גם של הרמטכ"ל עצמו, אולי זו משאלת לב, כשהוא מדבר על כך שאנחנו נחזור מיד להילחם, מיד אחרי ההפוגה, יש תחושה שמשהו יסתיים, משהו נגמר, באמת אפשר לחזור לגמרי ל-100%, 200% לחימה? 500%. זאת המחויבות, זאת האחריות, זה גם האתגר. הרי זאת הבעיה בעסקה, הבעיה בהפסקת אש, אתה עוצר את המומנטום, יש סיכונים גדולים ביכולת לחזש אותו. יהיה לחץ בינלאומי גדול, הנה הצלחתם, אפשר לייצר דיאלוג, בוא נמשיך אותו, בוא נעשה עוד עסקאות, בוא נגיע איזושהי הסדרה. שנים עשינו את ההסדרה הזאת וזה התפוצץ לנו בפרצוף בשמחת תורה. יש סכנה גדולות ויהיה לחץ גדול ישראלי פנימי ויהיה קמפיין, אפרופו אם הציונות הדתית משתתפת בו או לא משתתפת בו. צריך לדעת את זה. אבל שוב, אני מתרשם. שיש הכרה מוחלטת באתגרים, אבל יש הכרה מוחלטת באחריות. ואנחנו ברגע היסטורי, יוני. אנחנו ברגע היסטורי. אם חלילה נפשל פה, חלילה, לדבר הזה יהיו השלכות קיומיות על מדינת ישראל. לא רק מצד חמאס בעזה. חיזבאללה מסתכל על זה, החות'ים בתימן מסתכלים על זה, הסורים מסתכלים על זה, המיליציות שנמצאות בעיראק מסתכלות על זה, וכמובן איראן מסתכלת על זה. ואני חושב שאת הנקודה הזאת כולם מבינים, ואנחנו ניבחן בתוך ימים. אתה יודע, תמיד אומרים ימים יגידו, פה זה לא ימים יגידו שנים, זה ימים, במובן הפשוט ביותר של המילה, לימים יגידו, ואני אומר לך, ושוב, זה מחזיר אותי להצבעה באותו לילה בממשלה. הממשלה שם, הקבינט שם, מערכת הביטחון שם, ואני אומר ללוחמים, תסמכו עלינו, אנחנו מחויבים לזה, זאת התחייבות, וזה יקרה. אנחנו נחדש את המלחמה ב-500% עד הסוף, בעזרת השם, עד הניצחון. ראינו היום דיווח לפיו נתניהו הבטיח לקטרים שלא יהיה חיסול של ראשי החמאס על אדמת קטר, אנחנו יודעים שלשכת ראש הממשלה הכחישה, אתה תבקש תשובות, זה נשמע הזוי. ביקשתי, קיבלתי הכחשה חד משמעית, ואני אומר לך, לציבור, ובעיקר לראשי חמאס, אף אחד לא חסין, וכולם יעלו מהר מאוד לשמיים. אתה יודע, כשמדברים על היום שאחרי, ואנחנו שומעים את הקולות מביידן, מארצות הברית, ובכלל מכל העולם, בעצם יכול להיות
שמה שמתכננים לנו לפחות, ומה שעלולים גם להסכים בישראל, זה שהתוצאה של אירועי שמחת תורה, 7 באוקטובר, תהיה הקמת מדינה פלסטינית של הרשות הפלסטינית? זאת הזיה. מדהים שאנשים שכביכול התפכחו ביחס לחמאס בעזה, ממשיכים באותה קונספציה בדיוק ביחס לרשות הפלסטינית ביהודה ושומרון, כאילו שזה לא אותו דבר. תסתכל על הסקרים. יש ביהודה ושומרון תמיכה יותר גדולה בטבח שעשה חמאס בשמחת תורה, יותר מאשר בעזה, עזה משלמת את המחיר. תסתכל על הנהגת הרשות הפלסטינית שמסרבת עד לרגע זה לגנות את זה. תסתכל על הודעת משרד החוץ הרשמית שלה, שרק בלחץ אמריקאי נמחקה, שמאשימה כאילו צהל הוא זה שביצע את הטבח הזה, באזרחים שלנו. אותה הכחשת שואה של אבו מאזן, של הפלסטינים, נמשכת עכשיו. הנאצים ביהודה ושומרון לא שונים מהנאצים בעזה, והגיע הזמן שנפנים את זה ונבין את זה. ובדיוק כמו שאנחנו לא יכולים להפקיר, לא להפקיד, להפקיר את הביטחון שלנו בידי האויבים שלנו בעזה, אנחנו לא יכולים להפקיר אותו בידי האויבים שלנו ביהודה ושומרון, גם אם הם מתחפשים עכשיו ובתוכנית השלבים טקטית יותר נוח להם, גם חמאס תקופה ארוכה התחפש, וחשבנו שהוא רק רוצה את הפרנסה של עזה, והוא רק רוצה את השיקום של עזה, וניתן לו כסף, והקטרים ישלמו לו. הרי זאת הקונספציה שקרסה. זאת הקונספציה שקרסה. זאת איוולת. ואני אומר את זה בעיקר לציבור הישראלי. הלקח המרכזי, שמדינת ישראל קטנה מדי כדי לאפשר לעצמה, מדינת ישראל קטנה מדי כדי לאפשר לאיומים להתפתח מעבר לגבולות שלה, אם אתה מדבר על יהודה ושומרון זה בתוכה, ולחשוב שאפשר לפתור את זה בקירות, בגדרות, באמצעי מיגון, בטכנולוגיות, ובכל מיני סיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו, על איך אנחנו, נאלף את האויבים שלנו, ונגרום להם להפסיק לשנוא אותנו, ולרצות להסתפק בכלכלה. אז איך ייראה זה נכון שאחרי. בעזה, זה נכון בלבנון, וזה נכון ביהודה ושומרון. אז איך ייראה היום שאחרי, קודם כל זה לא רשות הפלסטינית. קודם כל, מדינת ישראל חייבת להישאר ברצועת עזה במשך הרבה מאוד שנים ולשמור שם שליטה מבצעית, נקודה. ולאורך זמן, כשאנחנו נמצאים בשטח, יש בו ביטחון. וכשאנחנו בורחים ממנו, הטרור מתבסס בו ורודף אחרינו, ואין ביטחון. זאת עובדה, תראה מה קורה בג'נין. יצאנו מצפון השומרון, אין התיישבות, אז יש לך קיני טרור בשכם ובג'נין, מה שיש לך פחות במקומות אחרים שבהם אנחנו נמצאים. ואני אומר לציבור הישראלי, אנחנו בעזה נצטרך להישאר הרבה שנים. אין דרך אחרת. אין דרך אחרת. ואת הנושא של ההתיישבות, אתה מדגיש כמה פעמים. אנחנו נצטרך לעודד הגירה של 3/4 מאוכלוסיית עזה. 3/4 מאוכלוסיית עזה אינם תושבים טבעיים של הרצועה. אלה צאצאי פליטים שגדלים ומתחנכים במשך דורות על שאיפת השמדת מדינת ישראל. במשך דורות מחזיקים אותם בעוני, בצפיפות, במסכנות, ואומרים להם, אתם יודעים מה הפתרון למצוקות שלכם? יפו, חיפה, טבריה, אקו, השמדת מדינת ישראל בזכות השיבה, זאת אוכלוסיית עזה. על הרקע הזה צומחת שנאה כזאת, צומחת אכזריות כזאת שראינו אותה בטבח בשמחת תורה. אין, אני חושב שהדבר המרכזי שצריך לקרוא את ההתפכחות, היא שנייה רגע לקרוא את המפה, להבין רגע את הסיטואציה. זה נכון בעזה, וזה נכון ביהודה ושומרון. ביהודה ושומרון יש מחנות פליטים שבשונה מכל העולם, העולם קלט בשנים האחרונות עשרות מיליוני פליטים. מסוריה ועכשיו מאוקראינה, המדינה היחידה בעולם שלא מטפלת בסוכנות הפליטים של האום אלא אונרה, והמטרה שלה איננה לפתור הומניטרית את בעיית הפליטים, אלא לשמר אותה במקומם, זאת מדינת ישראל. וכל מחנות הפליטים האלה חיים על דבר אחד בלבד. השאיפה להשמיד את מדינת ישראל כדי לחזור חזרה לבתים שלהם בגבולות 48 ולפתור את המצוקות שלהם. ושוב, אין הבדל בין עזה לבין יהודה ושומרון בעניין הזה, וזאת אחריות ומחויבות שלנו לומר את האמת הזאת, להסביר אותה, להפיל את האסימון, לפקוח את העיניים, שבאמת לא יהיה מצב חס וחלילה. שאנחנו עכשיו נלחמים ומשלמים מחירים כבדים מאוד, ומחסלים את חמאס כדי להחליף פרה בחמור, ועוד לא עלינו שהתוצאה תהיה להכניס את מדינת ישראל לסכנה פי אלף, כי זה כבר לא רק בעזה, זה בשטח ששולט טופוגרפית על, הרי מה זה מדינה פלסטינית ביהודה ושומרון? זה לקחת את עזה, להכפיל אותה פי 20, ולשים אותה בשטח ששולט על כל מרחב מדינת ישראל. ושוב, לו היום יהיו בחירות ברשות הפלסטינית, חמאס מנצח בנוקאוט. 70-80%. אתם מבינים את המשמעות הזאת? מדינה פלסטינית, שמהר מאוד חמאס משתלט עליה, ומאיימת קיומית על מדינת ישראל בכל רגע נתון. לא יכול להיות מצב שזה יהיה הפתרון. ואני אומר לציבור הישראלי, תשאלו את המנהיגים, את הפוליטיקאים, שאתם רוצים לבחור בהם, הם יכולים להיות נחמדים מאוד, ויפים מאוד, ולדבר במצק שפתיים, מה התוכנית שלהם ליום שאחרי? האם התוכנית שלהם היא להכניס את מדינת ישראל לסכנה קיומית? ועוד פעם, יהיו ערבויות בינלאומיות, ויהיו צילומים על מצעות הבית הלבן, ונשכנע את עצמנו שאבו מאזן הוא לא סינואר, הוא הטוב. וזה יתפוצץ לנו בפרצוף,
באסון נורא ובמחירים נוראים ואיומים. ואתה מקפיד לא לדבר על חזרה לגוש קטיף, על התיישבות, אבל בינתיים. אני חושב שבשלב הזה, כמו שאמרתי קודם, צריך להתאחד סביב ההסכמה הלאומית. והיא ניצחון מלא, שמשמעותו השמדת חמאס, ושליטה מבצעית ארוכת שנים שלנו ברצועת עזה. אני מוכן לחכות כרגע עם השאיפות שלי ליום שאחרי, כדי לא להיכנס לאזורים שבמחלוקת. אני כמובן דורש גם מהצד השני לחכות. ואני לא מוכן שבזמן שאנחנו מחכים רגע, ומוכנים להתמקד במרחב ההסכמה ולשאיר את הוויכוחים ליום שאחרי, שמישהו יכניס אותנו להיריון ויתחיל להכין את הכניסה של הרשות הפלסטינית חזרה, כאילו שהדבר הזה הוא בקונצנזוס. צריך פה להיות חד משמעית בהתנגדות. אני אגב שמח שנתניהו מבהיר שלא יקום ולא יהיה. אני שמח שהדברים נאמרים גם בעברית וגם באנגלית. אני שמח על ההתפכחות ואני גאה על החלק שלי. אחרי שאני החלטתי לעצור את התקציבים לרשות הפלסטינית ויצרתי על זה דיון קבינט, זו הייתה המטרה שלי, להוריד את המסכה מעל הפרצוף של ההנהגה הפלסטינית ביהודה ושומרון, להסביר שהם תומכים בחמאס בעזה ושהם מסוכנים לא פחות מהם. ויצרנו את הדיון הזה בקבינט, והתקבלה החלטה לקצץ את הכספים, והרשות כרגע לא מקבלת שקל, ואני שמח על זה. ובעיניי, זאת כרגע המשימה החשובה, לנצח בעזה, אבל לוודא שההתפכחות לא נשארת במרחב העזתי, אלא מתרחבת לכל הזירות והחזיתות. אנחנו צריכים את הביטחון שלנו לשים בידיים שלנו. כמובן, הכל בעזרת השם, צריך לזכור. פה קראתי את דף המפקד השלישי של הרמטכ"ל שפורסם בבוקר, שהרמטכ"ל אומר ללוחמים, עיני כל עם ישראל נשואות לצה"ל. אז עיני עם ישראל נשואות לריבונו של עולם, וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא נתן לך כוח לעשות חיל, ועיני עם ישראל נשואות לריבונו של עולם בתפילה שייתן כוח ועוצמה ונחישות ואמונה ותבונה למפקדי צה"ל, ללוחמיו, למנהיגי מדינת ישראל בדרג הפוליטי, כדי לקבל את ההחלטות הנכונות. למגר את הרע, ובעיקר, להצמיח את הטוב. להצמיח את הטוב, לפתח את מדינת ישראל, יהיה פה גל עלייה ענק אחרי המלחמה הזאת. לפתח מחדש את הנגב ואת הגליל, ואת כל קווי האימות. שוב, כשנסיר את האיומים, נצטרך להכפיל ולשלש את האוכלוסייה בגבולות, גם בצפון וגם בדרום, וכמובן ביהודה ושומרון, מכיוון שזה המשך בדיוק של אותה התפיסה. נמגר את הרע, נצמיח את הטוב, והמשבר הזה שאנחנו בתוכו יביא אותנו בעזרת השם לפסגות חדשות. שר האוצר בצלאל סמוטריץ', תודה רבה. תודה רבה, נאחל הצלחה וניצחון לעם ישראל, ללוחמינו החלוצים והגיבורים, בעזרת השם.